אנחנו היום חוגגים את היציאה מעבדות לחירות. אבל מהי החירות הבאמת חשובה? מהי העבדות שלנו? העבדות להיאחזות, העבדות לרצון. וזה הדבר הכי חשוב, כי בעצם זה שאנחנו אוחזים חזק ברעיונות שלנו, במה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו מאמינים שיעשה אותנו, אנחנו מאושרים, זה קוראים לסבל שלנו. את זה הבודה אמר לפני 2000 שנה. הבעיה, הסבל נובע מהאחזות. אם הוא היה איתי, איך הייתי מאושר? אם הוא היה מתנהג אליי יפה, אם הוא היה באמת אוהב אותי, אם אני בן זוג, אם הייתי הולכת לסדר היום עם בן זוג, איזה כיף היה, ואם הייתי רזה ב-20 קילו, איזה סמלה הייתי קונה, ואיזה מהממת הייתי היום בסדר, ואם אחי היה מתנהג אליי יפה, ואם אמא שלי הייתה, סוף סוף אומרת לי איזושהי מחמאה, ואם הדברים היו אחרת, אז היה לי זכות, אז הייתי ראויה. ואם אני אאבד את זה, אז לא יהיה לי. לא. אם אני יכולה להחזיק את זה כמו אפרוח, איך את מחזיקה אפרוח? אם את לוחצת אותו מדי חזק, הוא ימות לך ביד. אבל אם את משחררת יותר מדי, הוא יקפוץ לך מהיד, בעדינות. ככה צריך להחזיק את הרצונות שלנו ואת הדברים בחיים. ההחזות שלנו, לא אמרנו לא להחזיק, אבל להחזיק בעדינות. כן, אני רוצה מישהו, אבל אם הוא לא מתאים לי, הוא לא מתנהג יפה, אז הוא יכול ללכת, הכל בסדר. להחזיק קל, זה הדרך האמצעית של הבודה. לא להחזיק חזק, אבל לא לרצות. תרצות אבל להחזיק קהל, ומה שלא רואה בדרכי, שילך בדרך אחרת. זה בסדר גמור. אז היום אנחנו בוא נחגוג את החופש שלנו מהאחזות. החופש שלנו הוא דרך אמצעית להחזיק קל יותר. ואז אנחנו משוחררים מהתשוקה שהדברים יהיו אחרת, מהפחד לאבד את הדברים. אנחנו יכולים ליהנות ולהירגע לתוך הרגע הזה. וליהנות מהכוס יין הזאת שאנחנו הולכים לשתות היום בערב עם האנשים שאנחנו אוהבים סביבנו. שיהיה לכם חג חירות שמח.